אהלן חבר'ה, רוצה להראות לכם תיק חצובות כאן, מיועד לסטנדים, לפלאשים חיצוניים שלנו, לחופה, הרחבת ריקודים משפחתיות, גם טוב לאלה עם סליידרים וידאו, חצובות, מונופוד. אז ככה, זה 110 סנטים באורך, 27 סנטים ברוחב. אני אראה לכם איך זה נראה. שנייה. כבר שנה אני משתמש בשלי. אוקיי, בוא נראה אם רואים טוב. יאללה. אוקיי, שתי מטריות של פוטופלקס 42 אינץ'. יש לי שתי סטנדים. דגם, אם מעניין אתכם, 3364, דגם ישן, 4 מטר או 13 פיט. אלה המסיביים שאנחנו משתמשים לפעמים עד הסוף בגובה. יש לי עוד סטנד אחד קטן, בעצם זה 7 פיט. אני לוקח את זה כי לפעמים אני רוצה קצת יותר תאורה, מקום ממש חשוך, אז גם את זה. אני די בטוח אני יכול לקחת עוד אחד כזה בפנים במקום זה, אבל לא בא לי לסחוב את האקסטרה משקולות. עכשיו, התיק מרופדת גם, בשתי צדדים יש דף של ספוג שמלמעלה עד למטה. פה בצד אפשר לשים כל מיני דברים. גם פה יש הרבה מקומות להכניס, אני לא משתמש בזה, אבל יש פה ריצ'רה שאפשר לשים הרבה דברים בחוץ. גם זה מרופד. יש לו גם ידית לאחיזה. עכשיו חדשים, הם באים גם רצועות לגב, אפשר לסחוב על הגב כמו תיק גב, אבל אני לא צריך את זה, אני משתמש ברצועה אחרת שאני מחבר מלמעלה עד למטה, שאני סוחב איתי. אז כמו שאמרתי, גם לוידאו זה טוב לאלה עם סליידרים, 110 סנטים, 27 רוחב, סליידרים, חצובות, מה שצריך. גם אלה שיש להם את הסטנדים החדשים של מנפוטו, שבעצם מתחברים זה לזה, אני די בטוח שאפשר להכניס פה 4. אבל אני חיפשתי כבר שנה אני משתמש בזה. חיפשתי משהו שיהיה מאוד קומפקטי, כי היה לי את הישן של טמרק, אבל זה נורא מסיבי וקצת מגושם, וחיפשתי משהו קומפקטי ומצאתי. התיק אולטימטיבי בעיניי. שבוע טוב.